אישי נשיא המדינה שמעון פרס, סגן יושב ראש הכנסת חבר הכנסת גאלב מג'אדלה, השופט מאיר שמגר, הרמטכ"ל בני גנץ וחברי פורום המטה הכללי, המפכ"ל יוחנן דנינו וחברי המטה הארצי של משטרת ישראל, ראשי הרשויות, חיילים, תלמידים, בני משפחתם של דוד ופולה בן גוריון, קהל נכבד. בן גוריון היה צירוף נדיר של איש חזון ואיש מעשה. הוא היה חולם גדול, אבל באותה מידה הוא היה איש מעשי ושקול. הוא חיבר בין המעשה של הקמת המדינה לבין החזון שנשא עמו העם היהודי במשך הדורות. כחובב היסטוריה וכלומד תנ"ך מושבע, בן גוריון ראה במורשת עמנו נכס צאן ברזל, נכס שמשותף לכולנו, דתיים וחילוניים כאחד. אני זוכר את חוג התנ"ך המפורסם שהוא הקים. לימים אף גיליתי שחמי, שמואל בן ארצי, זיכרונו לברכה, שהיה סופר ומורה לתנ"ך כל ימי חייו, לקח חלק פעיל בחוג הזה. כשבן גוריון הגיע לגיל 80, נסע שמואל לשדה בוקר, לכאן, עם בני משפחתו, כולל רעייתי, שהייתה אז ילדה קטנה. הם באו לחגוג עם בן גוריון ועם חוג חבריו את יום הולדתו של ראש הממשלה לשעבר. בן גוריון הבין שספר הספרים הוא המנדט שלנו על ארצנו, כפי שאמר באותה התבטאות בלתי נשכחת בפני ועדת פיל ב-1936. הוא ראה בתנ"ך את סיפורו המופלא של עם ישראל, המורשת הרוחנית, התרבותית וההיסטורית הייחודית לעמנו, שהיא גם אחת מאבני היסוד של התרבות האנושית כולה. בן גוריון האמין שכל ילד וילדה בישראל חייבים ללמוד את התנ"ך, חייבים להכירו ולשאוב ממנו השראה מאוצרותיו התרבותיים, הלשוניים, הרוחניים. הוא היה קנאי לתנ"ך וללשון העברית, אך לא על חשבון לימודי השכלה כללית ומדעים. השילוב הזה בין התרבות הייחודית שלנו לבין התרבות האנושית הכללית מנחה אותנו היום ברפורמות הגדולות שאנחנו עושים במערכת החינוך, בשיקום ההשכלה הגבוהה, בחינוך לציונות ומצוינות, בדגש המחודש על לימודי התנ"ך ובתוכנית מורשת שהממשלה השיקה. במסגרת התוכנית הזאת העברנו היום בממשלה החלטה על שימור הצריף של בן גוריון. אני רואה באתר הזה דוגמה ומופת לדור שלנו, ובעיקר אני רואה בו ציווי שהשאיר לנו בן גוריון לפתח את הנגב, החלק הגדול ביותר של המדינה שהוא עדיין דל באוכלוסייה. אנחנו משנים גם זאת. הנגב שבן גוריון כה הרבה לחלום על פיתוחו הולך ומתפתח היום בקצב מסחרר. אנחנו סוללים כבישים מהירים, משדרגים ופורסים מסילות ברזל לדרום. המסילות הללו, המסילה הזאת בסופו של דבר תגיע לאילת, ואחרי שנים של דיונים וכוונות טובות אנחנו מעבירים בסיסים מרכזיים של צה"ל לנגב. היישובים באזור זוכים לתנופת בנייה וביקוש. בשנה ה-63 של המדינה קיבלנו סוף סוף החלטה להסדיר את סוגיית ההתיישבות של האזרחים הבדואים בנגב ולהשקיע בפרויקטים לטיפוח השכלתם, רווחתם ותעסוקתם. אני רוצה שהבדואים יהיו חלק אינטגרלי מהתנופה של הנגב קדימה שצפויה בשנים הקרובות.
בצד ההתפתחויות החיוביות הללו, אנחנו עדים לאתגרים ביטחוניים חדשים שנובעים מהטלטלה האדירה שפוקדת את עמי המזרח התיכון. אנחנו פועלים במרץ כדי להשלים תוך פחות משנה את גדר הביטחון לאורך גבולנו עם מצרים. החלטתי בשנה שעברה על הקמת הגדר כדי להתמודד עם גל מסתנני העבודה הבלתי חוקיים. ראיתי חשיבות כלכלית וחברתית עליונה לעצור את הגל הזה. אבל היום יש לגדר חשיבות נוספת. חשיבות ביטחונית לאור התגברות אי היציבות מסיני. רק לפני כמה חודשים ספגנו התקפת טרור קשה מגבול סיני, ומאז ישנם ניסיונות נוספים לתקוף את ישראל בגבולה הדרומי. נפעל ביתר סט כדי לתת מענה ביטחוני לתושבים וליישובים בדרום הארץ, כמו בארץ כולה. אנחנו מקווים שכל ממשלה שתקום במצרים תכיר בחשיבות קיום חוזה השלום עם ישראל, גם כערך בפני עצמו וגם כמסד ליציבות הביטחונית והכלכלית של האזור. בימים הרוגשים הללו נשוב ונזכור מהו המפתח לעתידה של ישראל וליכולתה לחיות בשלום עם שכניה. כוחו של צה"ל, עוצמתנו הכלכלית והטכנולוגית, בצד אמונתנו במורשתנו ובצד עוצמתו הנפשית של עם הנחוש להגן על ארצו ומדינתו ולקיים בחיי חופש ויצירה. אנו חיים בימי תהפוכות רבי אתגרים, ובימים מעין אלה נוכל ללמוד הרבה ממורשתו של בן גוריון. בראש ובראשונה עלינו ללמוד ממחויבותו לעתידה של מדינת ישראל. נכונותו לקבל את ההכרעות הקשות הנחוצות להבטיח עתיד זה. אין ספק שרגע המבחן העליון של בן גוריון היה רגע ההכרעה על הקמת המדינה. מי שגדלו לתוך המדינה נוטים לחשוב שהייתה זו התפתחות טבעית, שההכרזה על המדינה הייתה מובנת מאליה. אבל לא כך היו פני הדברים. רחוק מזה. מבפנים ומבחוץ, מתוך היישוב ומכל רחבי העולם, הופעלו על בן גוריון לחצים אדירים לא לעשות את הצעד הזה. כולם אמרו לו, זה לא הזמן. לא עכשיו. בין הלוחצים היו מדינאים חשובים, והיו גם ידידים ונציגים נאמנים של היישוב העברי ושל הציונות. אלה הזהירו את בן גוריון שההכרזה על המדינה תביא לפלישה של צבאות ערב למדינה העברית העוברית ולמערכה כבדה וקשה. בן גוריון לא התעלם מהאזהרות הללו. הוא הבין היטב שיש מחיר כבד להחלטה, אבל הוא האמין שיהיה מחיר עוד יותר כבד לאי-קבלת ההחלטה. כולנו נמצאים כאן היום כי בן גוריון קיבל את ההחלטה הנכונה בזמן הנכון. הוא שקל והתלבט זמן רב, אך בסופו של יום היה מוכן לקבל החלטות קשות למען עתיד העם. היום כולנו מסכימים שזאת הייתה החלטה שקולה, נכונה ואחראית. אבל צריך לזכור שבן גוריון התקשה מאוד אפילו, להעביר את ההחלטה על הכרזת המדינה במנהלת העם, הממשלה של אותם הימים. תוצאות ההצבעה היו 6 בעד, 4 נגד. שערו בנפשכם מה היה קורה אם כל אחד היה עובר מצד התומכים לצד המתנגדים.
אם בן גוריון לא היה נחוש דיו, אם היה מחמיץ את הרגע, מי יודע מה היה עולה בגורל עמנו ומדינתנו. במקום הזה שבו תמון המנהיג הגדול, שהכריז על המדינה וקרא לה בשם ישראל, אני רוצה להאמין שתמיד נפעל בשיקול דעת, באומץ לב ובנחישות, כדי לקבל את ההחלטות הנכונות שיבטיחו את עתידנו וביטחוננו.